אמר הבורא, יתעלה. כתוב במשלי, תנה בני לבך לי ועיניך דרכי תיצורנה. ולכאורה, איך אפשר לכל אחד ליתן ליבו להשם? הלא אמרו רבותינו זכרונם לברכה במסכת ברכות, כי רק צדיקים ליבם ברשותם, מה שאין כן הבינונים, וכל שכן מישהו עוד רחוק גם מבחינת בינוני, אשר אמרו רבותינו זכרונם לברכה רשעים מסורים ביד יצרם, והנה מי שליבו מסיתו עוד לעבור על רצון הבורא, בוודאי עוד לא יצא מכלל תואר רשע. כי אצל הבינונים כתיב בתהילים, כי יעמוד לימין אביון להושיע משופטי נפשו, כדרשת רבותינו זכרונם לברכה במסכת ברכות. לכן, איך אפשר לבקש מכל אחד שייתן כל ליבו להשם יתברך בשעה שירצה? על זה בא תירוץ, ועיניך דרכי תיצורנה. כי אמרו רבותינו זכרונם לברכה במסכת סוטה, גמירי, מקובל בידינו, שאין יצר הרע שולט אלא במה שעיניו רואות. ועוד אמרו, עין רואה ולב חומד, לכן אם יהיו עיניו דרכי השם תיצורנה, אז בטח ימשוך לבבו להשם, כי שוריינה דעינה וליבה תליה. כי העיניים הכוח הראש והראשון המתפשט מהדעת, והדעת משכנה במוח. וכמו שהמוח נתן השם בו כוח שישלוט על הלב, ככה העיניים, שהם הראשית כוח התפשטות הדעת, שולטים על הלב. אם העין רואה דברים אסורים וכאורים, אז שולטים על הלב, שמוכרח הלב לערער בעבירה, כי הגם שהמוח אינו רוצה לערער, אבל זה הכוח התומעה ששואבים העיניים, שיש להם כוח השאיבה ביתר שאת, בתקף נמשך זה השאיבה במוח, ומתמתם המוח על ידי זה ונחלש כוחו, ואין בכוחו עוד להשפיע על הלב מלעכב, מלערער חס ושלום. לכן עין רואה ולב חומד בעל כורכך, ואפילו בשוגג אם ראה אישה, כי אפילו שוגג גם כן חטא נקרא, כמובן בספר חסידים, אם נזדמן לפניו ראייה, אפילו בשוגג ומסיבת חטאיו. לכן אפילו בשוגג צריך סייעתא דשמיא להתאפק מלערער. אם לא בצדיק שליבו בר ונכון להשם, אשר אינו עושה רושם בנפשו, כי יש בכוחו תקף להעביר המחשבה להשם, ועם כל זה, כיצד קליטה בנפשו, עושה בעל כורכך חס ושלום. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.